מדינת ישראל נמצאת בנחיתות מול אויביה בתחום של מאמצי תודעה שמפעילים עלינו אויבים ויריבים וגם ידידים. אני חושב שחשוב להקדים ולומר שכאשר ניגשים לטיפול בעניין התודעה, חשוב שתהיה לנו תודעה על חשיבות התודעה. תודעתית, אני לא חושב שהפנמנו את העניין של חשיבות התודעה. שלום לכם, אנחנו ב-19 במאי מארחים היום את פרופסור מיכאל קובי ופרופסור גבי סיבוני. תודה שאתם איתנו. אתה דיברת על העניין של חיבור כל המערכות המדינתיות. לא, אין צורך בחיבור כל המערכות המדינתיות. קודם כל, אני חושב שחשוב להקדים ולומר שכאשר ניגשים לטיפול בעניין התודעה, חשוב שתהיה לנו תודעה על חשיבות התודעה. תודעתית, אני לא חושב שהפנמנו את העניין של חשיבות התודעה. אז קודם כל צריכים ליצור לעצמנו תודעה לגבי חשיבות התודעה. עכשיו, כאשר מדובר במאמץ מדינתי, מדובר במנגנון שאחראי לפיתוח תורת ההפעלה, בניין הכוח, ובכלל זה בניין היכולות, והמנגנון הזה הוא זה שאמור לייצר את ההנגשה לאיברים במרכאות או לרכיבים הרלוונטיים במערכות המדינתיות השונות, וצריך לדעת לשאוב מהם את היכולות הללו, לייצר איזשהו סוג של שילוביות שמאפשרת לו פעולה שהיא מתכללת, קומפרנסיבית כזאת. והיא נשענת על יכולות שקיימות במערכות המדינתיות. זה לא צריכה כל המערכת המדינתית להיכנס פנימה. לא כל המערכות צריכות ביחד. אני מתכוון שאם יש תפיסה משותפת לציבור, למערכת הביטחון, למודיעין, לממשלה, אז אני מבין שכל אחד עושה את המאמץ שלו ויחד הם משנים תודעה, אבל אם הם פועלים בכיוון שונה... מרחב התודעה, כמו בסייבר, הוא חוצה גבולות. זה לא שאתה אומר, אוקיי, צה"ל מגן על גבולות המדינה. המוסד פועל בעומק, נגיד במדינות היעד, עומק מדינות היעד, במדינות בסיס, ונגיד יחידות המודיעין של אמ"ן פועלות במדינות על הגבול. אז אפשר לייצר איזו הסדרה. פה הסדרה יותר מסובכת. כן? אתה יכול לעשות דוצים בתודעה חופשית. מה שאנחנו מציעים, ומה שאנחנו חושבים שצריכה המדינה לעשות, וזה קריטי מאוד, כי אנחנו פה משלמים במשאבים בכל הארגונים האלה, אבל המשאבים האלה לא בהכרח מסונכרנים, ונדרש לסנכרן אותם למול יעדים שאנחנו מבינים שהם צריכים לסנכרן. במלחמת יום כיפור קמה ועדת אגרנט ואמרה, רגע, המודיעין יש פה כל מיני גורים, תעשו ורש, ועדת ראשי שירותים, כדי שתסתנכרנו, שלא כל אחד יעשה מה שבא לו בצד, ובסוף יהיה מגדל בבל. אנחנו מדברים על התואם של הוורש הזה, אבל זה לא, זה ורש כמשל. זה לא יושם, אני מבין. הוורש מיושם, בוודאי, בטח. ועדת ראשי שירותים פועלת כבר 50 ומשהו שנה. 50 וקצת שנה, כן? 51 שנים. פה אנחנו אומרים, תראו, מדינת ישראל נמצאת בנחיתות מול אויביה בתחום הזה, פועלים עליה אנרגיות עצומות בתחום הזה, בתחום של מאמצי תודעה שמפעילים עלינו, מאמצי השפעה נקרא להם, שמפעילים עלינו אויבים ויריבים וגם ידידים. אוקיי? בואו לא נתבלבל. אנחנו נתונים למתקפות השפעתיות, לא רק מצד חמאס ולא רק מצד חיזבאללה. אגב, בניתוח שלנו, סוגריים, אני אשים סוגריים קטנים, ראינו מה שאנחנו רואים עכשיו, שחמאס מכוון את עיקר הפעולות שלו, עוד ב-2017-2016. חמאס מכוון את עיקר הפעולות שלו לקהילה הבינלאומית, ואילו חיזבאללה מכוון את עיקר הפעולות שלו לתוך ישראל. וזה מה שאנחנו רואים עכשיו, אגב, זה אותו דבר. אפרופו. אבל אתה רואה שאנחנו רוצים שתהיה פועלים עלינו אויבים שלנו, פועלים עלינו ידידים שלנו, נגיד בשמם, בארצות הברית, הם פועלים עלינו. כשקמה קמלה האריס, ואומרת מה שאומרת לגבי רפיח, או קם זה לא שיש שם סוף מחשבה תחילה, יש... תפרט את מה היא אומרת. קמלה האריס למשל אמרה, לפני כחודשיים, שהיא גהרה על המפות של עזה, וראתה, עכשיו אני צוחק, אני לא יכול פשוט, זה כל כך מצחיק, זה עצוב, אבל זה מצחיק גם,
שהיא ראתה שאין איפה לפנות את מיליון מי שיושב ברפיח. היא ראתה לפי המפות. אתה מבין, זה כל כך מופרך, אבל היא אומרת את זה. ומישהו שם חושב שטוב שתגיד את זה. שזה יהדהד איפה שצריך להדהד, פעם אחת מול הקהל של קהל הבוחרים שלהם. אנחנו נמצאים אחרי ש800,000 ויותר מזה התפנו, וימים לקחו, כל אמרו חודשים, וזה כאילו, זה פשוט לא שווה את האוויר שנוציא על השטויות שדיברו שם. בסופו של דבר, אז אנחנו פועלים עלינו כוחות תודעתיים, ואני קורא לזה בשני צבעים. בצד הלבן זה כוחות שפועלים, שהיא מדברת בתקשורת, בעיתונות, ודברים הזה, זה פועל לנו, כאילו אנחנו קוראים את זה, דבר מתוכנן ופועלים עלינו, ואנחנו מגיבים איך שאנחנו מצליחים להגיב. בצד השחור זה פעולות שנעשות באופן מתחת לרדאר, לא בהכרח שאתה יודע מי עומד מאחוריהם, אתה בכיסוי או בשיטוי, אז יש פה מנעד שלם. לכן אנחנו פעם אחת צריכים להתגונן מול הדבר הזה, ופעם אחת צריכים לפעול פרואקטיבית מול הדבר הזה, מול היעדים שלנו. אז יש לנו לקונה מאוד גדולה במדינה, מאוד גדולה, וראינו אותה גם בתחקירים שעשינו על מלחמת רוסיה-אוקראינה, ששם שני הצדדים הפעילו ומפעילים מאמצים מאוד גדולים. גם, בוא נגיד, רוסיה מפעילה מאמצים בארצות הברית למניעת סיוע, או להקטנת הלגיטימציה של סיוע אמריקאי לאוקראינה. אוקראינה מפעילה מאמצים נגד רוסיה, להראות כמה הרוסים פוגעים בבתי חולים ופוגעים זה. כל אחד, כולם שם, מלחמת הכל בכל. אז לכן אתה רואה שאוקראינה מדינה דמוקרטית, והיא פועלת, עובדה שהם פועלים שם, עם אזרחים אוקראינים בגולה ובתפזורת שפועלים בתפוצות שלהם. יש פה צורך לסנכרן את כל הפעולות של המדינה, להביא אותם לפעולה מול וקטור שאנחנו מזהים, שדרג מדיני ודרג יגיד שאוקיי, אנחנו צריכים לפעול בכיוונים האלה, לזהות לפעמים את הכיוונים האלה לבד, ולפעול. בעודנו מדברים, נעשות פעולות תודעתיות מול המערכה, גם בחיזבאללה ומול עזה, והן מבוצעות לאור דירקטיבות כאלה, מבוצעות, זה קורה בעודנו מדברים. אנחנו לא רואים תמיד את הקצה שלהם, ולא יודעים שמה שקרה הוא כתוצאה מזה. אבל אני משוכנע בזה שפעולות כאלה, למשל ברמה הטקטית שנעשות, חוסכות חיים של חיילים שלנו, אין לי ספק בזה. וככה אנחנו צריכים לעשות, והלקונה הזאת שיש לנו, היא חייבת לקבל מענה בדמות כמו שאתה מתאר פה קובי, לגבש תפיסה לאומית, לגבש בניין כוח לאומי, לבנות את המנגנונים של המדינה, שכן יסנכרנו בין כל הגופים שפועלים, כדי שהדבר הזה יקבל איזה תמונה הולמת. אגב, בסייבר, חלק לא מעט בסייבר נעשה בכיוון הזה. וכך גם התחילו להגיד, רגע, מה הסייבר, כל זה, אתם מגינים על בנק וזה מגינים על זה. כן, יש צורך ויושבים ואנשים מתרכזים ועושים את הדברים האלה. אני חושב שפה אנחנו בלקונה שחייבת לקבל מענה. אני זוכר פגישה שהייתה לי עם בת של סעדת, שלימדה פה בארץ לפני הרבה שנים, לימדה ערבית. ונפגשתי איתה והיא סיפרה לי לפני מלחמת יום הכיפורים, עשו מבצעי השפעה על חיילים מצרים, וסיפרו להם איזה סטניים חיילי צה"ל, שהם צמאי דם, ושאם הם תופסים מישהו הם מפרקים אותו, חותכים אותו לחתיכות וכולי, להנאתם, והכניסו בהם את זה כדי שיהיה להם רוח קרב לבוא להילחם בציונים, אבל היא אמרה שזה עבד הפוך, וכשהם ראו חיילים פשוט ברחו. אגב, מבצעי השפעה כאלה היו עוד מימי חותמת פרעה, הם עשו, זאת אומרת, אתה רואה לכל אורך ההיסטוריה יש מבצעים כאלה, אבל לדוגמה קלאסית של המאה הקודמת, עם גבלס וזה, איך הם הפעילו מאמצים מול האוכלוסייה של עצמם פעם אחת, מול האויב, והם הפעילו, ובנו דוקטרינה שלמה לעניין הזה. אז לכן, אני חושב שישראל פשוט, קובי אמר את זה, היטיב להגיד את זה, אין לנו את התודעה שיש לנו בעיה. אנחנו צריכים לסדר את הבעיה הזאת, ולטפל בה. קובי, לסיום, תסביר לנו במילה את ההבדל בין הסברה מאורגנת לבין מבצעי השפעה. הסברה יכולה להיות חלק ממאמץ השפעה.
אבל הסברה היא מצב שבו אתה מנסה להציג על בסיס עובדות, אתה מנסה להציג איזושהי התייחסות לאירוע שקרה, כן? אתה מנסה להסביר את העמדה של ישראל, את המדיניות של ישראל. היא תמיד נעשית ברמה הגלויה, ברמה הפומבית, היא יכולה להיות בצורות שונות, היא יכולה להיות באמצעות תופעה של, אני לא יודע מה, איש משרד החוץ בפני קהל מסוים, והיא יכולה להיות ברמה של מאמר בעיתון של מישהו שהוא בעל תפקיד רשמי, והיא יכולה להיות בהופעה בתקשורת, אני לא יודע, באיזה ערוץ טלוויזיה או משהו שכזה. תודעה זה משהו שהוא הרבה יותר מורכב מזה. תודעה, כשמדברים על מאמצי תודעה או על מאמצי השפעה, זה מצב שבו אתה מנסה לייצר, כמו שאמרנו בתחילת השיחה, תפיסת מציאות מאוד מסוימת, שאמורה לפעול ברמה הקוגניטיבית, ברמה הרגשית וברמה ההתנהגותית. בסוף אתה רוצה להניע אנשים לפעול באופן מאוד מסוים, אוקיי? בהסברה אתה לא מניע אנשים לפעול באופן מסוים, בהסברה אתה מציג, מסביר את המדיניות, את העמדה. במבצעי ההשפעה בתודעה מדובר בסופו של דבר על מנגנון, על שיטת פעולה, שתכליתה להניע אנשים לפעולה מאוד מסוימת. וכאן צריך לעשות הבחנה, בהמשך גם למה שגבי אמר, בין 3 רמות של מאמצי השפעה או תודעה. יש מאמצי תודעה, מאמצי השפעה ברמה הטקטית, שזה אתה רוצה למול כוח לוחם למשל, או למול משימה מאוד מוגדרת, מאוד תחומה, אתה רוצה לייצר איזשהו הישג, אתה רוצה לגרום לכך שאנשים במרחב הפעולה יתנהלו באופן מאוד מסוים. זה מאוד מוגבל, מאוד נקודתי העניין הזה. יש לך ברמה האופרטיבית, שזה מה שנקרא בגזרה שהיא הרבה יותר רחבה, אם אנחנו מדברים במונחים של רצועת עזה, אז אתה נניח רוצה לפעול על כל מרחב רפיח, או אתה רוצה לפעול על כל מרחב עזה. ויש מה שנקרא את הרמה האסטרטגית, וזה קשור יותר לסביבה האזורית, הסביבה הבינלאומית, כן, למעגלים היותר רחבים. וכאן מאמצי ההשפעה צריכים להיות, הם יותר מורכבים, הם יותר מתוחכמים, יש בהם הרבה יותר רכיבים, הם יותר ארוכים, אבל אנחנו בסופו של דבר כמדינה, ובוודאי כמדינה דמוקרטית, וזה גם משהו אני חושב בגנום הישראלי, מבחינה פוליטית הייתי אומר, אנחנו כל הזמן מרגישים שאנחנו מחויבים לאיזושהי אמת, כן? שאנחנו צריכים להיצמד כל הזמן לעובדות, ואנחנו בסוף, אם אנחנו נציג את העובדות, אז גם ישתכנעו מן העובדות הללו, ואז אנחנו נצליח למצב את עצמנו במקום הנכון, ולא היא, מכיוון העובדות הן לא בהכרח האמת, יש אמיתות אלטרנטיביות. אנחנו רואים מה הצליחה חמאס לעשות, איך חמאס הצליחה לחלחל את הנרטיב שלה, גם לגבי מספר הנפגעים, וגם לגבי העניין של ההרעבה, וגם העניין של הקורבנות, וגם העניין של היקף הנזקים שנגרמו שם, באופן שגם מהודהד, הזכיר גם את נשיא ארצות הברית, הם הצליחו להעלים את הפשע נגד האנושות. בוודאי, לא רק זה. אבל היה להם קהל ספטיבי, זאת אומרת, זה לא ישב על רגע. עכשיו, הם יודעים, ודרך אגב, באמצעים שהם יחסית די פרימיטיביים, אין כאן רמת תחכום מאוד גבוהה, יש כאן מה שנקרא שיטתיות, התמדה, הצמדות לשקר, והם זוכים לצערנו לסוג של שיתוף פעולה מצד התקשורת הבינלאומית, מצד גורמים מסוימים בקהילה הבינלאומית, שלחלק מהם לפחות יש הטיה מובנית נגד ישראל, ונוח להם להיות רצפטיביים, כמו שאמר גבי, ולקבל את העניין הזה, אבל זה לא שיש כאן איזושהי רמת תחכום מאוד מרשימה בעניין הזה, כן? אבל בסוף, במבחן התוצאה, הם מצליחים, אני מתכוון חמאס מצליחה לייצר אימפקט אסטרטגי, כי היא באמצעות המאמץ התודעתי הזה שלה, היא מצליחה לייצר וקטורים שאין לה שום יכולת לייצר באמצעות הכוח הצבאי שלה, או באמצעות האוכלוסייה האזרחית שלה, כן? והווקטורים הללו משרתים אותה, או משרתים את המטרות האסטרטגיות שלה, ומחלישים את ישראל בצורה דרמטית, ומצמצמים את מרחב הפעולה ואת יכולת התגובה של ישראל.
פרופסור מיכאל קובי ופרופסור גבי סיבוני, אנחנו עוד נעסוק בתחום שאתם מביאים לתודעה שלנו, אז תודה לכם.